פריקת כתף מתרחשת לרוב כתוצאה מחבלה, כמו במשחק כדורסל או טניס. לאחר פריקת כתף ראשונה ישנה שכיחות גבוהה של פריקות נוספות. בפריקה נגרם לרוב קרע של הרצועה המייצבת הקדמית שנתלשה ממקומה האנטומי, צמוד למשטח המפרק. נזק זה נקרא בנקארט. נזק נוסף שכיח נגרם לעצם הזרוע בחלק האחורי ומוגדר כשבר דחיסה על שם הילזקס. עקרונית, קיימים שני סוגי ניתוחים לעיצוב הכתף, בארתרוסקופיה ובניתוח פתוח על שם לתרג'ה, בו מעבירים פיסת עצם מזיז הקורקואיד וקיבועו בקדמת המפרק ליצירת מחסום מכני המונע פריקה. התיקון הארתרוסקופי נפוץ יותר, אך ישנם מצבים בהם ידוע שקיימת סכנה מוגברת לכישלון התיקון הארתרוסקופי. במצבים אלו מבצעים את הניתוח על שם לתרג'ה. בארתרוסקופיה מצמידים את הטבעת הסחוסית והרצועה שנתלשו בפריקה חזרה למקומם על שולי המפרק. לאחר סקירת המפרק וזיהוי הפגיעות שנגרמו עקב הפריקה, מנתקים את הרצועה מהמקום אליו נצמדה לאחר הפריקה, מכינים את שולי המפרק אליו תתוקן הרצועה, מעבירים ברצועה תפרים חזקים שבאמצעותם מקבעים את הרצועה למקומה האנטומי בשולי המפרק בעזרת עוגנים. תיקון זה נקרא על שם בנקארט. תיקון נוסף הנקרא מילוי או רמפליסאז' מבוצע בחלקו האחורי של המפרק על ידי הצמדת הקופסית בעזרת עוגן לפגיעה בראש הזרוע. לאחר ניתוח לתיקון חוסר יציבות של הכתף, היד תהיה מקובעת במקבע הכתף 6 שבועות. הפעלת הכתף לאחר הניתוח תעשה לפי ההמלצות בביקורת הרפואית ולפי פרוטוקול.